גבירותיי ורבותיי, אנחנו ננסה לעשות משהו שבאמת אף פעם לא ניסינו, אנחנו מנסים את זה פעם ראשונה מול המצלמות. זה יהיה מאוד קשה, אבל אנחנו ננסה להחליף בין המקומות של ברק ונועם, תוך כדי העברת אנרגיות, שינוי דמויות והיווצרות קוסמוס בריקס שריקס. בינתיים הוציא את המתיחות שלהם, מתיחות אירוביות ואנלוגיות. כן, שימו לב גבירותיי ורבותיי. נועם, ברק להתמקם. 3, 2, 1, תתחלפו! אומייגאד, הצלחנו להעביר בין המקומות, הנה חתינק. איזה יופי גבירותיי ורבותיי, זה היה פעם ראשונה מול המצלמות. איזה יופי, אתם רוצים, בואו ננסה אולי להחזיר אותם. בואו ננסה להחזיר אותם. אני לא בטוח שזה יצליח, אף פעם לא ניסיתי להחזיר, אבל אנחנו ננסה. 3, 4, אוף, תקלה, לא הצלחתי להעביר את זה כמו שצריך. אוף, לא הצלחתי להעביר את זה. שיט, לא הצלחתי. הנה הצלחנו סוף סוף. וזה היה...